צהריים טובים לכולם, ברוכים הבאים, דיוויד ריזורט. צהריים טובים לאלון המנכ״ל, חבר ואיש יקר שלנו. עכשיו קצת מחשב, מוניטור, אני אשמח מאוד, כמה שיותר. Thank you very much. זה מהלב, ישר ללב. מבטים מתוך עינייך אותי הם מרגשים, אותך אוהב עד כאב. אוהב אותך צוחקת לא בוכה, רוצה אותך מאושרת לא תמימה. גם כשאת בוכה, את כל כך יפה. כמה אהבה יש בך נשמה, גם כשאת שמחה, את תמיד יפה. אלף כוכבים עוד יציירו לי את מודך, זה מרגש זה מושלם וזה קיים. אוהב אותך צוחקת לא בוכה, רוצה אותך מאושרת לא תמימה. אתם חזק. כמה גוזי, אפשר טיפה אפקט, באוזניה. תודה רבה.